בבקשה לאכול ארוחת ערב. אני לא רוצה! בוא תבוא איתי עכשיו לאכול. זאת בעצם היום הולדת שלך. יום הולדת שמח, אבאלה. אוי חמודים, כל כך הפתעתם אותי. בכלל לא זכרתי שיש לי היום יום הולדת. אני לא קצת החוצה לשחק בכדורי שלג. היום טוב מאוד, גם אני הולך לשחק בכדורי שלג. תראי איזה שרירים יש לי. זה לא שווה כלום, תראה מה אני יכולה לעשות. מה, אתה מזמין את כולנו לשם? טוב, אנחנו מיד באים אליך. אוי, אני כל כך עייף, אני הולך לישון. גבירותיי ורבותיי, אני כל כך גאה להציג את התאומה שלי. הוא שיר מאוד עצוב, הנושא כזה כאוב. אם לא ישים תחבושת, לא יעזור לו שנתיים. ההמשך יבוא. תאר, אבל אנחנו צריכים ללכת פה מאוד רחוק.